חגיגה. אני עכשיו בעלת בית. בוקר טוב. טוב, בסדר. הודעתי להדסה, אבל הייתה לה פגישה דחופה היום, לא יכלה להגיע. בואי, בואי. זה לא מובן מאליו בכלל. בכלל נראית לי... אני מאוד אוהבת להיות גבוהה. זה המקום היא. איפה ברר שלו? מה זה אוהב כאן? להתכנסות השנתית שאנחנו מקיימים במסגרת יום האתני בספרות ילדים על שם רחל הרמתי, זאת השנה ה-13. אחד הגיבורים הבלתי נשכחים של ספרות הילדים והנוער הוא בסטיאן בלטזר, ילד כבן 10, בעל גוף מלא, שהתייתם מאמו וחש שגם אביו אינו רואה אותו כי הוא שקוע באבלו. בפתיחת הספר הסיפור שאינו נגמר מאת מיכאל אנדה, אנחנו פוגשים את בסטיאן כשהוא בורח מהנערים שאורבים לו, לועגים לו ומתעללים בו, כיוון שבעיניהם הוא מגושם וחלש, נכשל בלימודים ומכונס בעצמו. הוא נכנס בסערה לחנות ספרים, מאחר שמבחינתו ספרים הם מקום מפלט, מרחב מוגן שיש בו הפוגה מלחצי היום יום. אתר שמציע אפשרות לצאת ולהצטרף למסעות בעולם הגדול ולהוכיח את עצמך ואת יכולותיך. בסטיאן פורץ לחנות הספרים כיוון שתשוקתו של בסטיאן בלטזר בוקס הייתה ספרים. מי שלא ישב מעודו עם ספר במשך כל שעות אחר הצהריים, עם אוזניים יוקדות ושיער פרוע, וקרא וקרא וקרא, ושכח שסביבו קיים עולם שלם, ולא שם לב לכך שנעשה רעב או שהוא קופה מקור. מי שלא קרא מעודו בחשאי לאורו של פנס כיס במיטה מתחת לשמיכה, כי אביו או אמו או אדם מודאג אחר קיבלו לו את האור בחדר, בטענה שכוונתה טובה כי הגיעה השעה לישון שהרי צריך לקום מוקדם בבוקר, מי שלא יזיל מעודו דמעות מרות בגלוי או בסתר, מפני שהסתיים סיפור נפלא והוא נאלץ להיפרד מהדמויות שהתפעל מהם והריץ, דמויות שחרד להם וקיבה למענם ושבלעדיהם נדמו חייו ריקים וחסרי כל משמעות. מי שלא מכיר את כל אלה מתוך ניסיונו האישי, ובכן, יש לשער שלא יוכל להבין את מה שבסטיאן עשה עכשיו. וזה כמובן ציטוט מהספר. אבל אנחנו, כל השותפות והשותפות והשותפים בארגון היום הזה, הספרייה והמרכז לספרות ילדים, ראשות המסלולים, ענת, דנה, אפנן ומאיה, צוות המדריכות והמדריכים הפדגוגיים, ומשפחת הרמתי שנמצאת איתנו כאן, כולנו מאמינים בחשיבותם של הספרים והקריאה בספרות, ובתרומתם הגדולה לחייהם של כלל הקוראים, ושל הקוראים הצעירים בפרט. אנחנו מאמינים שקריאת ספרים היא זכות ומתנה, שכל ילד זכאי לקבל כחלק יומיומי של חייו מהמבוגרים הסובבים אותו. בין אם הוא ילד בריא שהתפתחותו תקינה, ובין אם הוא ילד עם מוגבלות וצרכים מיוחדים, אם הוא לומד במערכת החינוך הכללית או במערכת החינוך המיוחד. וכך כותב דניאל פנק, מחבר הספר כמו רומן, שיצא בהוצאת שוקן 97, שמנסה להסביר איך ילדים שאהבו לשמוע סיפורים בילדותם הופכים למתבגרים שלא רוצים לקרוא,
ואיך להשיב להם את הנעת הקריאה. והוא כותב, במחשבה לאחור היה באותו פולחן קריאה שלפני השינה, מדי ערב, למרגלות מיטתו כשהיה ילד קטן, אותה שעה, אותן תנועות, משהו מן התפילה. שביטת נשק פתאומית אחרי מאומת היום. פגישה מחוץ לזמן ולמקום. רגע של שלווה מהורהרת. בלי דעת גילינו את אחד מהתפקידים המהותיים ביותר של הסיפור, ובמובן רחב יותר של האומנות בכלל. הפוגה במאבקם היומיומי של בני אדם. האהבה לבשה פנים חדשות. היא ניתנה ללא תמורה, ולא תמורה. כך הוא באמת הבין זאת. הוא מדבר על הקריאה, הקריאה לפני השינה. מתנה, זמן שמחוץ לזמן. הסיפור הלילי הסיר מעליו את נטל היום, שחרר אותו מכבליו. הוא ניסה על כנפי הרוח כליל להפליט, והרוח הייתה קולנו. מחיר המסע? אף לא אגורה אחת. לא דרשו ממנו כל תמורה. זה אפילו לא ניתן כפרס. הפרסים, כמה היה צריך להתאמץ כדי לזכות בהם בפרסים. כאן הכל התרחש בארץ החינם. חינם, זהו המטבע היחיד של האומנות. אז דניאל פנק מציע להורים ולמורות ומורים לחזור ולקרוא באוזני הילדים והתלמידים, בכל גיל, בכל הזדמנות, ולתת להם סיפורים כמתנה. לשמר אצלם את הזיהוי של קריאת ספרים כחוויה מהנה ומיטיבה. בסטיאן הוא ילד אחד מבין מגוון הילדים והילדות הלומדים במערכת החינוך. כל אחד הוא מאפייניו הייחודיים, כל אחד הוא צרכיו המאתגרים את הצוות החינוכי בגן ובבית הספר, ומזמינים התייחסות ומענה על מנת לממש את הפוטנציאל הטמון בו. יש ילדים המתמודדים עם קושי שנובע ממחלה או מגבלה גופנית. אחרים מתמודדים עם מגבלה קוגניטיבית או בעיה התפתחותית, ויש שהמשימה שלהם היא להתגבר על חסך סביבתי ורגשי או על טראומה. לעתים הם ישבו בכיתה אחת ולעתים ישובצו במסגרות חינוכיות נפרדות וייחודיות. ספרי ילדים ונוער הם מרחב של מפגש בין ילדים שונים. מקום בו ניתן להתקרב לדמויות שונות, להשמיע מגוון קולות, לבטא נקודות מבט, רגשות, מחשבות ומשאלות שלא תמיד נשמעים בחברה. ספרים הם מקום של היכרות וחיבור עם השונה ממך. עם מי שבמציאות לא תמיד יש הזדמנות או רצון להתקרב אליו, לשמוע את קולו, להבין את החוויה שלו ולגלות את המשותף בינינו. ספרות הילדים נועדה בראש ובראשונה לילדים, אבל גם אנחנו כאנשי ונשות חינוך יכולים למצוא בהזדמנויות להכיר את עולמם של ילדים וילדות, נערים ונערות שנפגוש במהלך עבודתנו. הספרים נותנים לנו הזדמנות להציץ מהצד או להתבונן מקרוב על חיי היום-יום שלהם, על הקשיים וגם על הכוחות שלהם, על המפגשים שלהם עם בני גילם, עם בני משפחותיהם ועם מערכת החינוך. לפיכך אנחנו עוצרים גם השנה ליום אחד את שגרת הלימודים ואימוני ההוראה, כדי לקרוא יחד יצירות ספרות לילדים, לחשוב עליהם, לדון בהם, להתנסות במפגשי למידה חווייתיים סביב ספרים, וזאת במטרה לחוות בעצמנו את החיבור לספרות הילדים ולרכוש כלים נוספים להנחיל גם לילדים בבתי הספר ובגנים את הנעת ואהבת הקריאה. בחרנו להתמקד השנה בנושא משלבים ומשתלבים ולקרוא ספרים שמציגים מפגש עם דמויות המתאפיינות בשונות כלשהי מקבוצת הרוב. המפגשים מעוררים לרוב תגובות ראשוניות של רתיעה, הסתייגות ודעות קדומות. אולם ההזדמנות וההכרח להיות יחד מלמדים משהו חדש את שני הצדדים הנפגשים ומערערים את הסטריאוטיפים והסטיגמות, שכן הדרך לשילוב ולהשתלבות מתחילה בהיכרות הדדית. בסיפור הינשוף שראה הפוך מאת יוסי גודארד, המספר על גוזל המתקשה בקריאה, אומר הינשוף הזקן לכל הינשופים. יש לנו מזל שיש לנו ינשוף אחד שרואה הכל הפוך, הוא מלמד אותנו לראות את העולם בצורה אחרת. הסתכלו הינשופים זה בזה ולא הבינו למה יש להם מזל. ראה מתושלח שהינשופים לא יורדים לסוף דעתו. נשף עוד כמה נשיפות מהירות, וכשהוא עומד על הראש אמר,
כשעומדים על הראש, מצליחים לפעמים לגלות משהו שלא ראינו קודם. הנה, עכשיו אני רואה את כולכם הפוכים, ואני רואה אצלכם דברים מאוד מעניינים שלא ידעתי עליהם. חיבור לספרים וליצירות ספרות מסוגות שונות, ושילוב ילדים ממגזרים שונים בחברה הישראלית, וכן ילדים בריאים עם ילדים עם צרכים מיוחדים, אפיינו את עבודתה החינוכית של רחל הרמתי, זיכרונה לברכה, לאורך 40 שנות עבודתה כגננת, כאשת חינוך, וכמדריכה בסדנה לגיל הרך, כאן במכללת דוד ילין. רחל נולדה בירושלים במאי 1936. היא גדלה והתבגרה בעיר, ואת שירותה הצבאי עשתה במסגרת הנחל בקיבוץ עין הנציב. לאחר שחרורה מצה"ל, למדה הוראה בסמינר לוינסקי בתל אביב. מאמצע שנות ה-50 עבדה כגננת, בתחילה במושבים בצפון הארץ, ובהמשך, לאחר נישואיה לרובן, עבדה בגני ילדים ביישובי פרוזדור ירושלים. הימים היו לא קלים, ורחל נאלצה לפעמים לישון במושב, ולא לשוב הביתה בשל קשיי הנסיעה בדרכים. בהמשך קיבלה העברה לגן ילדים בקריית יובל, אותו ניהלה, וזכתה להערכה רבה על עבודתה. הוצא לה לפקח על גני ילדים ולצאת ללימודים באוניברסיטה, אבל רחל, שהקשר הקרוב והישיר עם הילדים היה בנפשה, דחתה את ההצעה והעדיפה להמשיך לעבוד עם הילדים כגננת. עם זאת, קיבלה על עצמה להדריך גננות צעירות במסגרת סמינר אפרתה. היא פיתחה משחקי חשבון והכנה לכתיבה עבור ילדי הגן, והציגה אותם בימי עיון ובהשתלמויות לגננות, וזכתה לעדים רבים על הרעיונות והכלים שפיתחה, ועל תרומתה למערכת החינוך בגיל הרך. בעקבות בעיות בריאות, פרשה ב-1968 ממערכת החינוך העירוני. אבל בהמשך, כשהמצב השתפר, פתחה גן ילדים בביתה בשכונת בית וגן, אותו ניהלה במשך 20 שנה. בני ביתה של רחל, ראובן, בן הזוג והבנות, השתלבו באופן טבעי בפעילויות השונות של הגן. היציאה אל הטבע הייתה לדעתה של רוחלה חלק מהותי מתהליך ההתפתחות והלמידה של כל ילד בגן שלה. בדיוק כמו השירים, הריקודים, הקריאה בספרים, טיפוח הדמיון באמצעות הצגות, משחקים ויצירה בחומרים. בגן למדו תמיד בהרמוניה ילדים ממגזרי אוכלוסייה שונים, חילונים, דתיים וחרדים. לאורך כל השנים שילבה רחל בכל קבוצה גם ילדים בעלי צרכים מיוחדים. לשם כך פנתה לקבל מידע והדרכה מהצוות הרפואי שטיפל בילדים הללו. אהבתה לילדים ומסירותה משתקפים במכתבים שכתבו להורים. רחל הייתה מלאת שמחת חיים, שוחרת תרבות שהתעניינה בתחומים רבים. היא אהבה ללמוד, לקרוא, לטייל בארץ, להזין למוזיקה, לנגן בפסנתר, לשיר, לרקוד, לצחוק, ולארח חברים וחברות שמעידים על יכולת הנתינה, ההקשבה שלה ועל הרגישות לאחר ולצרכיו. ומעל הכל עמדה תמיד המשפחה הקרובה. ראובן בן הזוג, שלוש הבנות, הנכדות והנכדים. לאחר שנות עבודה ארוכות כגננת, הוזמנה רחל לתרום מניסיונה ומידיעותיה לגננות לעתיד, ובשנת 1993 התחילה לעבוד במכללת דוד ילין כמדריכה בסדנה לגיל הרך. היא מילאה את תפקידה במסירות, בסבלנות ובאהבה, לימדה את הסטודנטיות והסטודנטים כיצד לנצל חומרים מהסביבה היומיומית ולהשאיר את הפעילות בגן. בנובמבר 2005, בעת עבודתה במכללה, לקטה רחל באירוע מוחי, ממנו לא התאוששה. לאחר שלוש שנות סבל נפטרה. משפחתה של רחל החליטה להנציח את זכרה במסגרת הפעילות השנתית שאנחנו מקיימים לעידוד הקריאה בספרי ילדים. תרומתה מאפשרת לנו ליהנות מתוכנית היום, ועל כך אני מודה להם בשם כולנו. ראובן הרמתי, בעלה של רחל, הכין עבורנו כמו בכל שנה סרט קצר שיפגיש אותנו עם רחל ועם הלוואי הגן שלה. אל תבזבזו את המים שלנו שיספיקו לכולנו. חבל על כל טיפה, חבל על כל טיפה, חבל על כל טיפה, על כל טיפה של מים. ותן לנופר. תן ליעלה. ליעלה. אתה הולך מסביב, טוב.
של משיכה מזלב. הנה הוא נותן לך. אחרי את המדלת הזה. כן, אני רוצה לך. הנה הוא נותן לך. מיכאל, תסתכל עליי. אבא לי. אני אוכל תראה לי. עכשיו אנחנו מצלמים איך אתם רבים. נו תריבו. תדברי עליי. זהו. לא חברה שלך. תראי לי בקו היד. זה כואב לי. זה כואב לי. נכון. ספארי, נכון שזה כואב שמקבלים אותה ביד? ביד, למה זה בקוס? היא עצובה. תבקשי ממנה סליחה. סליחה. יופי, עכשיו תתני לה נשיקה. יעלה, את עצובה? היא נתנה לך נשיקה. אני מראה ליעלה איך זה אווירון. תראה לנו אווירון. לא, זה לא ככה אווירון. לידות. לידות. די, את רוצה. רק לה. לא, מפה. לא, מפה, מהחינקה, מקום. גלגל מי מדליק כנר בליל ומה נאמר בסוף השיר שלום עשינו חגיגה יפה ציפי ילד ואני אני אלך ואת שלי ענייה עם כנקה של יונה יש יונה רואי, מה אתה? רובן. מי עוד רובן? אני רובן, גם אני רובן. אתה לא רובן. אתה לא רובן. עכשיו נשאיר לך חגיגת סיום היום? יאה! חגיגת סיום. שלום. אבל רובן, ובהזדמנות הזאת אני מבקשת להודות לכל השותפות והשותפים בהכנת והצלחת היום הזה, לרשות המסלולים, למדריכות הפדגוגיות היצירתיות שלנו, וגם לסטודנטים ולסטודנטיות שהכינו והעבירו את הסדנאות יחד איתם. תודה גם להנהלת המכללה ולכל חבריי במחלקות השונות של המכללה שהתגייסו ותרמו להצלחת היום הזה וכן למתמללת שלנו תמר שפניאל. אז אם נחזור לבסטיאן מהסיפור ש...
אז נשאלת השאלה, איך לעורר בילדים תשוקה כזאת? איך לגרום להם לרצות לקרוא עד כדי כך שיעזבו את המסכים? איך יוצרים את הקסם הזה שנקרא אהבת הקריאה? סופרים רבים מעידים שאין דרך לדעת מראש אם הספר שכתבת יהפוך לרב מכר. תשאלו אפילו את ג'יי קיי רולינג, מחברת סדרת הארי פוטר, ששינתה את הרגלי הקריאה של ילדים בכל העולם, כמה דחיות היא קיבלה מהוצאות ספרים שלהם הגישה את כתב היד של הספר הראשון בסדרה. אז איתנו נמצאת היום הסופרת מאירה ברנע גולדברג, שאפשר להגדיר אותה כיום כ-ג'יי קיי רולינג הישראלית, הסופרת הפופולרית ביותר השנה, מי שהצליחה לפצח את סוד הכתיבה לילדים עם לשפוט על פי נתוני מחירות הספרים ולפי כמות פרסי האקדמיה לטלוויזיה וקולנוע שגרפה סדרה קרמל שיצרה לטלוויזיה החינוכית. גם כמויות הילדים שמגיעים לאירועי מפגשים איתה שנערכים מחוץ לבתי הספר יעידו אל יחסם של הילדים אליה ואל ספריה. מאירה היא סופרת שכותבת למבוגרים ולילדים, עורכת ספרותית ומבקרת ספרות, מרצה ומנחת סדנאות כתיבה ויועצת לסופרים בתחום השיווק והכתיבה. היא כותבת גם טורים על אימהות והמלצות על ספרי ילדים ונוער, ונפגשת עם ילדים בכל רחבי הארץ. פרסמה 3 ספרים למבוגרים, כולם בהוצאת כנרת זמור אדביר, כמה רחוק את מוכנה ללכת, משפחה לדוגמה, מסותה נכונותית. בנוסף ל7 ספרי קרמל שזיכו אותה בפרס על שם דבורה עומר לספרות ילדים ב-1918, כתבה גם את ספרי הילדים שאתם רואים על המסך לגיל הרך, הילדה שניסתה, הילדה שרצתה, רועי אמר על נמשים ולימונים. ולפני כל ילדי הספרותיים, מאירה היא אמא של אבישי, שדמותו נכנסה לסדרת קרמל כילד בשם ויש. בפתיחת הספר החמישי בסדרת קרמל מציגה מאירה את ויש. בספר כתוב ככה: לויש היו כל מיני מחשבות, כללים, רעיונות וחוקים משונים. ויש אהב לאכול פסטה. מה כל כך מוזר בילד שאוהב לאכול פסטה, אתם שואלים? סליחה, אולי לא הסברתי את עצמי כמו שצריך. ויש אהב לאכול רק פסטה. בוקר, צהריים וערב, 3 פעמים ביום. פסטה עם קצת מלח וזהו. בכל יום. כל היום. לא ירקות, לא פירות, לא שניצל ולא קציצות, אפילו לא ממתקים או גלידה. רק פסטה. ויש שנא מספרים אי-זוגיים. הוא התקשה להירדם בחדר שיש בו מספר אי-זוגי של מרצפות, תמונות או מדפים. כשיצא מהבית, תחילה דרך על רגל שמאל, ואם זה היה תלוי בו, הוא היה הולך תמיד לאותו מקום ובאותה דרך בדיוק. ויש שנא שינויים, לא אהב הפתעות ורצה לדעת הכל מראש. ויש לא אהב שמחבקים אותו או נוגעים בו. הוא היה רגיש לרעשים פתאומיים, לאורות חזקים, לריחות, לרוחות, ואנשים שלא אומרים את האמת. אז על הקשר בין קריאה ובין הספרים שהיא כתבה, ואיך גורמים לילדים לאהוב קריאה, נשמע מהסופרת מאירה ברנע גולדברג, שאני מאוד שמחה לארח כאן היום. תודה רבה. כל השאר הרבה זאת, ואמרת המון דברים נורא נורא חשובים, אני חושבת שכל אחד מאיתנו לקח לפחות 10. אז ממש תודה רבה. תודה שהזמנתם אותי. ותודה לכולכם על התשובה. אנחנו מסת. כמה המורים של אבישי והגננות של אבישי יישארו איתי לכל בהכרח בזכות המורים והמורות שלו. אל תיתנו לאף אחד להוריד לכם לרגע את המחשבה בכמה אתם הכרחים ונחוצים. בסוף הממשלה גם תגלה את זה. לוח השיעורים הרגיל והחינוך המיוחד והחינוך היסודי, קבוצות הדידקטיקה לסיפור היום. תודה רבה. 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 תודה רבה.